בוקר טוב לכם. משכן הכנסת בירושלים מקבל את פניכם בברכה עם הכותרות, הכותרות של הבוקר הזה. המלצות משרד הבריאות, חזרה להגבלת אירועים ופעילויות. משרד הבריאות מעדכן שמניין החולים הכללי הגיע ל-23,755 איש, אבל זה מספר לא רלוונטי, מכיוון שאנחנו מדברים על אלה הפעילים והם באזור ה-4,000 כעת. מספר החולים קשה ירד בשניים והוא עומד על 39. קבינט הקורונה התכנס היום בשעה 1. דמי אבטלה, ראש הממשלה נתניהו ושר האוצר ישראל כץ החליטו להאריך את הזכאות לדמי אבטלה לזכאים עד אמצע אוגוסט. הזכאות הייתה אמורה לפוג מחרתיים. ההחלטה כוללת הארכת הזכאות למענקים לבני 67 פלוס שלא יחזרו לעבודה. סוף תקופה זו, בסוף התקופה הזו ייבחנו מחדש ענייני הזכאות לאור נתוני התעסוקה במשק. ולקראת הראשון ביולי ראש הממשלה מכריז הלילה בכנס נוצרים מאוחדים למען ישראל שתוכנית הסיפוח לא תפגע אלא תקדם את תוכנית השלום של טראמפ. ישראל מוכנה למסע ומתן על שתי מדינות באופן ריאליסטי. באירופה ממשיכים להתנגד למהלך הזה. אלה הכותרות. עכשיו אליך, השר זאב אלקין על קו הטלפון. שלום, בוקר טוב. השר אלקין? בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, הרבה נושאים לדבר עליהם, אבל נתחיל אולי ממה שדחוף הרבה יותר לציבור ולכולנו, עניין הקורונה. נדמה שיש, אפשר להציג את זה כסמנטי ולומר חילוקי דעות, אבל זה קצת נשמע כמו בוקה ומבולקה בממשלה ובקבינט קורונה. איפה הדברים עומדים מבחינת חילוקי הדעות שם? קודם כל, אתה מצפה מהממשלה לקיים דיון רציני, אתה לא מצפה מהממשלה על כל דבר שמביאים לה להגיד כן. הדיון הוא רציני אבל? הדיון הוא מאוד רציני, עם שאלות רציניות, הוא לא הסתיים אתמול, הוא יימשך היום. ברור שאנחנו נמצאים פה באיזושהי תקופה של עליית תחלואה, ושצריך לעשות צעדים, איזה צעדים בדיוק, באיזה היקף, איפה הסכנות העיקריות של עליית התחלואה, זה הדיון הרציני שהתקיים אתמול בקבינט. מה יהיה בסוף? האם יחזירו אותנו אחורה? האם באמת אנחנו בגל שני? קודם כל ברמה, קודם כל אין ספק שאנחנו בתוך איזושהי עלייה, תקרא לזה גל שני, תקרא לזה גל ביניים, תקרא לזה איך שאתה רוצה, כן, מבחינה הזאת זה לא משנה מה השם, משנה פה המציאות, וברור שצריכים בחלק מהצעדים לעשות אחורה, שוב, באיזה היקף, באיזה צעדים, זה בדיוק יהיה היום דיון בקבינט. תראה, אנחנו מצויים בתקופה מאוד משונה, שהממשלה רק החלה לתפקד לפני כחודש, אבל החיכוכים הם חיכוכים, והסקרים הם סקרים, ונדמה שאתם עשויים או עלולים להתפתות ללכת לבחירות, ואני שואל את עצמי, האם זה מה שראש הממשלה מתכנן? בסוף להוביל לבחירות כדי לנסות להשיג רוב בלי ממשלה גדולה, בלי קואליציה של אחדות וכאלה. עידן, הרי אם היינו רוצים בבחירות, היינו יכולים ללכת לבחירות באופן מיידי. כן. עוד בזמן הרכבת ממשלה, הסקרים היו אז לא פחות טובים ממה שהם עכשיו. עכשיו הם פחות טובים אגב. הם כבר היו ב-41, היום הם 38, ואתה מכיר את המציאות, זה הרבה, גם לליכוד כשהוא מקבל 50, בסוף זה 45, ואז 45 זה 40, זה אף פעם לא מה שזה נראה, גם אם זה טוב. אלף, זה נכון שבסקרים אתה יודע איך אתה מתחיל, אתה לא יודע איך אתה מסיים, ויש הבדל בין סקר לבין פסוק אמת, זה תמיד נכון. ובוודאי ובוודאי, אם חיפשנו בחירות, יכולנו לעשות את זה בשלב הקמת ממשלה. אנחנו פה מתוך תחושת אחריות, על חשבון ייצוג הליכוד, הלכנו על הקמת ממשלת אחדות, כי חשבנו שזה מה שנכון בתקופה הזאת, בתקופה של קורונה. לכן אנחנו בוודאי לא מחפשים בחירות. מצד שני, כמובן, הממשלה צריכה להתנהל, ואני מאוד מקווה שהשותפים שלנו יעשו הכל כדי שהיא תתנהל. אתם עושים הכל? לא יודע, כי נראה לי שמכניסים שם לגנץ בקטנות, זה היה כמו לקפקף אותו בשכונה אתמול עם העניין הזה של מתי הוא מדבר, ואתה יודע, זה קצת נראה טוב, הזוי. אני היות ואני לא יודע מה היו הסידורים המקדימים. כן. בעניין הזה אני לא יודע להגיד לך, אני שם השם וזה היה. אבל בסופו של דבר, זה לא מה שחשוב. חשוב לא מי מדבר ואיך מדבר. כן. מה שחשוב זה איך עובדים ביחד. ואני מאוד מאוד מקווה שהממשלה הזאת תוכל להעביר החלטות ביחד. בסוף אנחנו נימדד לא לפי זמן דיבורים מול המצלמות, אלא לפי המעשים והתוצאות של המעשים האלה. זה מה שהציבור מצפה מאיתנו, ולפי זה הוא ימדוד אותנו.
האם הליכוד עשוי או עלול להיפגע מהקרב בין יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר לשר האוצר ישראל כץ? אתמול חילופי דברים קשים, הוא מאשים את כץ בהתנשאות אשכנזית. האם אתה סבור שהשר כץ הוא מתנשא? קודם כל, לי יש ניסיון עבודה ארוך שנים עם ישראל כץ, ואני אף פעם לא ראיתי אותו בתכונות האלה. הוא איש נחוש, אפשר להתווכח איתו, כשהוא הולך לאיזשהו משימה, הוא לא מוותר בקלות, לכן הוא מבין מאיפה נוצר הקרב הזה, וזה לגיטימי. לגיטימי של יושב ראש קואליציה, תהיה עמדה, אני הייתי יושב ראש קואליציה, כמו שאתה יודע, והייתי יושב ראש קואליציה מאוד בעתן, ולפעמים לא הסכמתי עם שר האוצר, אבל אני תמיד בעד את הוויכוחים האלה בתוך הבית, הליכודי, לעשות ולדון בהם בתוך הבית, בישיבות סיעה, בהתייעצויות אצל ראש הממשלה, כן. ולא להוציא את זה החוצה. כי זה נראה לא כאילו מיקי זוהר אוהב להוציא דברים החוצה, זה אולי משרת אותו. אגב, גם השר כץ, אבל זה בעימותים עם גורמים אחרים בממשלה, בעיקר מחוץ לליכוד. מדוע הם עושים את זה ככה? האם מיקי זוהר חושב שזה יביא לו עוד תמיכה? אני לא יודע, אני לא צריך, לא היות ואני לא מצוי בפרטי הוויכוח שם, ולא יודע מי התחיל לשאול מה שנקרא כמו בוויכוח ילדים מפורסם. אני לשיטתי תמיד נהגתי כיושב ראש קואליציה, כשהיו לי ויכוחים עם חברים לסיעה, לנהל אותם בישיבת סיעה או בשיחות סגורות איתם או בשיחה עם ראש הממשלה, כי בסוף כולנו פה קבוצה אחת, אתה יודע, זה כמו בכדורגל, זה עולם שמוכר לך היטב. אם בסוף כל שחקן מושך לכיוון שלו ורוצה להוכיח שהשחקן השני הוא אשם בכישלון, הקבוצה תפסיד. המשחק הפוליטי הוא משחק קבוצתי. ולכן והמאמן עלול לחשוב שהוא מאבד את חדר ההלבשה, לכן אולי הוא הוציא אתמול התנצלות לגבי עיתוי בקשת הקלות במס. זה לא קשור בכלל. אתם לא מאבדים את חדר הבשה? בסופו של דבר, בוויכוחים הפנימיים, אני אומר שהדרך הנכונה היא לנהל אותם, והם יכולים להיות חריפים ככל שיהיו. כן, הכנסת היא לא יסמן של ממשלה, ולגיטימי של יושב ראש קואליציה ולחת אם תהיה עמדה, אבל את הוויכוח הזה והאחראות בו כדאי לעשות לא בתקשורת כשתוקפים אחד את השני, אלא בדיונים אצל ראש הממשלה, והוא בסוף זה שצריך להחריף. סיפוח יהיה ביום, מה זה? יש לנו עוד יומיים. אני מאוד מקווה שכן, לא יודע אם תוך יומיים, כן, זה סך כל השעים פה עוד יומיים, והתאריך הראשון לפי הסכם קואליציוני שאפשר להביא את ההחלטה הריבונות, כן, זה לא היום שבו הכל יעמוד ויפול, אבל בוודאי שיש פה חלון הזדמנויות צר יחסית מבחינה מדינית, וברור לשיטתי שצריך לנצל אותו ולנסות לקדם את החלטת הריבונות. הכיף הכי גדול שאפשר, מהר ככל האפשר. זה הנוסחה. כן, ובמי אתם נתקלים ביותר בעיות כרגע? מכיוון מועצת ישב שפתחה בקמפיין כי הם לא רוצים מדינה פלסטינית בעקבות מתווה טראמפ, או בעקבות כחול לבן שיש האומרים שגנץ ואשכנזי בולמים? איפה המחלוקת גדולה יותר? בסוף הנקודה המרכזית כאן, ואני חושב שאני לא אפתיע אותך, זה לא מועצת ישב וזה לא כחול לבן, הנקודה המרכזית זה האמריקאים. לפי הסכם קואליציוני אפשר להביא את החלת הריבונות רק במצב שאמריקנים מסכימים, ולכן אנחנו צריכים להשיג פה הסכמה אמריקאית, כפי שאמרתי, להיקף הכי רחב שאפשר של החלת הריבונות. זאת המשימה, ומאוד מקווה שהיא תוסק. לסיום, אתם מנסים להביא לידי כך שניתן יהיה לקיים גם מבחנים מרחוק. איפה זה עומד? יש פה מצב שבעיניי הוא מצב מאוד מאוד מוזר. משרד הבריאות, אנשי המקצוע שלו, אמרו לפני ערב חג השבועות שזה בטיחותי לקיים מבחנים פרונטליים, וברגע שהם הודיעו כך, אני גיביתי גם אותם וגם את ראשי המחדות בעניין הזה. לאור עלייה בתחלואה, אנשי מקצוע של משרד הבריאות הודיעו בסוף השבוע שהם שינו את עמדתם, וחושבים שזה לא נכון היום לקיים מבחנים פרונטליים, צריכים לעבור לבחינות מקוונות, כמו שכל ההוראה הייתה מקוונת. ברגע שזה כך, עמדתי מאוד פשוטה. חוץ מחריגים מסוימים, אתה יודע, יש קורסים, מעבדות, קורסים מסוימים שאי אפשר לקיים אותם מבחינה מקוונת, וזה הרוב המוחלט של הבחינות. אם משרד הבריאות זאת עמדתו המקצועית, כדי לשמור על חיי ובריאות הסטודנטים ובני משפחותיהם, וגם לא להגביר תחלואה במדינת ישראל כולה, נכון לעשות את זה מקוון. יש לזה ערך אקדמי? למבחן שאינו בתנאי לחץ? א', בוודאי שיש לזה דרך. כל האוניברסיטאות המובילות היום בעולם... ערך, ערך. יש לזה ערך, אוניברסיטאות המובילות היום בעולם
גם בארצות הברית וגם בבריטניה עושים את הכל מקוון, הם אפילו כבר הודיעו שסמסטר הבא יהיה מקוון, כי רמת התחלואה שם יותר גבוהה ממה שאצלנו, אז אם הם יכולים, גם אנחנו יכולים. אני אתמול התייעצתי עם ראשי מכללות וראשי אוניברסיטאות, ועד ראשי מכללות אמר לי שזה מקשה עליו מאוד, אבל הוא יוכל לעמוד במשימה של סיום הסמסטר. מצד ראשי אוניברסיטאות שמעתי התקפות ואמירות שהם לא יוכלו לעמוד בדבר הזה, או שזה יערים עליהם קשיים קשים. אני מבין את הקושי, אבל אני חושב שבמצב הזה מה שצריך להנחות אותנו זה קודם כל דאגה לבריאות ולחיים, גם של הסטודנטים וגם של המרצים עכשיו. כן. אגב, ואם אנשי מקצוע של משרד הבריאות, ואני תמיד נוהג לגבות את אנשי מקצוע, סבורים שיש סיכון מיותר שלא נכון לקחת אותו, אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון. ושהם כן. המוסדות יצטרכו, עם כל הכבוד, למרות הלחצים שהם מפעילים עליי, יצטרכו פה לעבוד קשה ולעשות כן. את זה. אפרופו לחצים, עוד עניין לסיום, זמן שכבר נגמר, אבל אני לא רוצה להחמיץ את השאלה הזאת, אתה מעוניין למנות לבטת גורם מאוניברסיטת אריאל, ואני מבין שאנשים לא כך אוהבים את זה. השאלה אם זה משהו שאתה מרגיש מבחינה לאומית פטריוטית לעשות, או שזה באמת מוצדק למנות משם? זה לא, אני אגיד לך, לאומית פטריוטית זה לא להיכנע להחרמות. ולכן, מבחינה עניינית, תמיד היה נהוג שבבטת יושבים גם נציגים של אוניברסיטאות הצעירות. פעם באר שבע וחיפה היו על תקן אוניברסיטאות צעירות, אבל הן כבר לא כאלה ינסות. והיום יש אוניברסיטה צעירה יותר, שאף פעם נציג שלה לא כיהן בבטת. ולכן אני טענתי שכשיש מכסה פנויה לנציג אוניברסיטאות, נכון למנות נציג מאוניברסיטת אריאל. גם בנושא הזה, ועד ראשי אוניברסיטאות שמתנהג כמו קרטל, גם כאן הוא יוצא נגד בצורה בעיני מזעזעת של החרמה. הרי מצד אחד, הם לא מוכנים לקבל את אוניברסיטת אריאל לשורותיה. למרות שמל"ג, מועצה להשכלה גבוהה של מדינת ישראל, הכירה באריאל כאוניברסיטה, באים ראשי אוניברסיטאות במדינת ישראל ואומרים, אנחנו ממשיכים להחרים את אריאל והיא לא תהיה בפנים. מצד שני הם אומרים, למרות שאנחנו לא מייצגים את אוניברסיטת אריאל מרצוננו, אנחנו גם רוצים לקבוע מי ייצג אותה. אני חושב שזו סיטואציה בלתי אפשרית. מה שמצופה מוועד ראשי אוניברסיטאות זה להפסיק את קמפיינים של ההחרמות האלה, ולנהוג באוניברסיטת אריאל כשווה בין שווים, כמו כל האוניברסיטאות, ברגע שמדינת ישראל הכירה בה כאוניברסיטה. תודה רבה לך. תודה רבה, ויום טוב. חגי לוין, הפרופסור חגי לוין, יושב ראש איגוד רופאי בריאות הציבור, שלום. שלום עידן, בוקר טוב. איפה אנחנו עומדים? כי אני חייב לומר לך שאם יש משהו שהציבור עייף ממנו, ואולי זה גם מה שגורם לשעננות המסוימת, או לשחיקה, אם לא שעננות, זה כל הוויכוחים האלה. הוויכוחים בין מומחים ללא מומחים, הוויכוחים בין שרים בממשלה, הדבר הזה מתיש. אני לחלוטין איתך, עידן. כן. אני חושב שאירוע כזה צריך מנהיגות, צריך מקצועיות וצריך מצפן. לצערי, הממשלה שחקה מאוד את אמון הציבור, יוצרת בלבול. ואז מה שקורה, כשבא שר הבריאות אתמול ומציע הצעות נכונות שצריך ליישם אותן באופן מיידי, לצערי אנחנו רואים איך כל מיני גורמים לא מקצועיים, פופוליסטים תוקפים את ההמלצות האלה, וצריך להבין, יש כאן מגפה עולמית, היא נמצאת גם בישראל, זה לא סוף האנושות, זה לא איום קיומי, אבל אנחנו צריכים לעשות מאמצים מידתיים, הגיוניים ושקולים, כדי להתמודד בצורה מיטבית עם האירוע לי, הזה. תן לי בצורה טלגרפית שלושה צעדים שהם הקריטיים, עכשיו מתוך מה שהציעו במשרד הבריאות ואתה מסכים. אחד, צריך לצמצם את ההתקהלויות המוניות שבהן יש מגע הדוק בין בני אדם, ניקח חתונות, אנחנו יודעים באופן ודאי שאנשים נדבקים בחתונות, צריך לצמצם אפילו באמת למספר מאוד קטן, אפילו פחות מ-50, כי בחתונה זה אירוע שאנשים נדבקים בו. אז זה אחד, עם כל הקושי הכלכלי של בעלי האולמות, אז צריך למצוא את הפתרונות, לפצות אותם, כל פתרון אחר. מבחינת בריאות הציבור, זה דבר שצריך להיפסק. אוקיי. אנחנו צריך להיפסק לפני שבוע. דבר שני, אנחנו באמת סוף סוף קצת התחילו לתת עזרה ללשכות הבריאות בשטח, אבל זה טיפה בים, מציעים שכר אפסי לסטודנטים שמגיעים לעזור, במקום להביא כוח אדם מקצועי
איכותי כלשהו, זה לא חייב להיות אחיות, כל מי שואלים אותי, זה לא חייב להיות אחיות, אבל זה צריך להיות אנשי מקצוע שיבואו לתגבר את הלשכות, אז זה לתגבר את לשכות הבריאות בשטח עכשיו. מה עושות הלשכות? למי שזה נשמע לו כמו לשכה כמשרד אפור, מה הם עושות? לשנבים. הם עושות החקירות האפידמיולוגיות, okay. זה אומר, כל מקרה מיד צריך לדבר איתו, לאמת את המקרה, mm-hmm. להסביר לו מה הוא צריך לעשות, לאתר את המגעים שלו, להתקשר אליהם, להגיד להם מה הם צריכים לעשות, וככה לצמצם את ההתפשטות. לכן זה כל כך קריטי. הלשכות גם מתאמות, אתמול הייתי בדיון בוועדת חוקה, לגבי הטלת סגר מוגבל. אז היו מקרים שבכלל שכחו את לשכות הבריאות המחוזיות, שהן בקשר הכי טוב לשטח, וקיבלו החלטות במנותק מראשי היישובים ומלשכות mm-hmm. הבריאות. אז צריך להיות חיבור, וצריך לשמור על אמון הציבור, להגיד את הדברים בגובה העיניים, לתת הנחיות ברורות, ולא ללכת לכל מיני פתרונות קסם לא נכונים, כמו יש היום דיון ב9 על האיכון של השב"כ. אנחנו לא ראינו שום עדות לתועלת של הדבר הזה בצמצום התחלואה בישראל. זה דווקא שר הבריאות מנוגד, כלומר, אם קודם הסכמת עם דברים ששר הבריאות אומר כאן, לדעתי אתם חלוקים, הוא מאוד רצה את זה. נכון, כאן אנחנו חלוקים, כי אנחנו אומרים, צריכה להיות עמדה מקצועית, אין לי התנגדות עקרונית לשימוש בכלים של השב"כ. זאת התנגדות קונקרטית לטענה, בואו תוכיחו שזה עובד, בואו תוכיחו שזה לא מזיק, ואז אנחנו, רופאי בריאות הציבור, נתמוך בכלי הזה, אבל אנחנו כבר חודשים מבקשים, תנו לנו הוכחות שהכלי הזה עוזר, ואנחנו לא מקבלים. להפך, אנחנו שומעים שוב ושוב על מקרים שבהם אלפי אנשים הוכנסו לבידוד ללא צורך, בגלל שהכלי הזה הוא מאוד לא מדויק, בגלל שההגדרות הן לא מקצועיות, רק לסבר את האוזן, אומרים, כל בן אדם מאובחן, נלך 14 יום אחורה. אבל מה לעשות שזאת הגדרה שרירותית לא נכונה, שההגדרה המקצועית זה 4 ימים אחורה מתחילת התסמינים. אז אתה לוקח אלפי אנשים אחורה שבכלל היו עם הבן אדם במגע לפני שהוא בכלל חלה. ומכניס אותם לבידוד כפוי. אז מה הציבור אחרי זה מאמין שאומרים לו, תיכנס לבידוד סתם? לא צריך ללכת לפתרונות קסם, צריך לעשות את מה שצריך לעשות. כן. לעזור לציבור ככל שיתנו גם מענה כלכלי טוב יותר למי שבגלל המצב נכפה עליו לא לעבוד, ככה אנשים יענו יותר להנחיות. ככל שימצאו פתרונות קבע יותר נכונים, למשל, אני כל פעם אומר את זה, לשים מחיצות פיזיות במוניות. זה מצמצם הדבקה במקור. אז למה ברור. לא להשקיע בדבר הזול הזה עכשיו, והפשוט הזה? אפרופו מה שאתה אומר, תראה, אתמול יושב באולפן חדשות 13 פרופסור אלי וקסמן, שהוא ראש הצוות המייעץ למל"ל. היה, פיזיקאי שמתעסק בנושא חלקיקים. בואו נזכיר לציבור, כן. Mm-hmm. מה, אז מה היה הגיון בלמנות אותו? אני מניח שהם לא אנשים שנולדו היום, לא? זה חוסר היגיון טוטלי. הדבר הזה, אני כבר כמעט מתחיל לחשוב שזה מכוון, שממנים, במקום שיהיה גוף מרכזי שלפי התורת לחימה, היה אמור להיות כן. רשות החירום הלאומית. אז רגע, אני אגיד לך אבל מה הייתה השאלה שלי. הוא מאשים את ראש שירותי הבריאות, הוא מאשים את סיגל סדצקי. עכשיו אני אגיד לך, לי יש בעיה, אני בעד לתקוף נבחרי ציבור, כי אנחנו משלמים להם את הכסף, אמנם גם לעובדי ציבור אנחנו משלמים את הכסף, אבל הם בסוף אנשים שכירים. ולכן אני תועל לעצמי האם אותה ביקורת באותה רמה צריכה להימתח עליהם. ובכל זאת, משזו כבר נמתחה, האם אתה מצטרף לכך שהגברת תוקעת את ההליכים בהתאם למה שאולי היה צריך להיות? תראה, כל פעם אנחנו שומעים שמנחים לעשות ככה וככה. אבל מה לעשות? אם אתה מנחה ולא נותן כלים, אז לא עשית כלום. אז מה החוכמה לבוא ולהגיד לשירותי בריאות הציבור, בואו תקצרו את החקירות ל-12 שעות, לשעתיים, לשתי דקות, איזה יופי להגיד למכון הביולוגי, בואו תביאו לי חיסון, איזה יופי, למה אתם לא עושים מה שאני אומר? צריך לתת משאבים. אתה יודע שעד היום לשכות הבריאות, אין להם אפילו חמ"לים מאורגנים, הרי הם צריכים לקבל החלטות, אין להם בכלל את הכלים, ואת זה אפשר היה בכמה חודשים, אפשר גם לעשות זה ביום אחד, לצדן לה כמו שצריך. בדבר הזה מתקמצנים, צריך להביא כוח אדם, אומרים, לא, רק 30 שקל לשעה. אז מי עכשיו יבוא ב-30 שקל לשעה לעבוד יומם ולילה על החקירות האפידמיולוגיות? נו, באמת, צריך לתת לאנשי המקצוע גם גיבוי וגם כלים לעשות את הדברים שלהם. באים אנשים שלא מבינים כלום בנושא, מקשקשים, ואז נוצר בלבול בציבור, במקום ללכת על המערכות שקיימות והן טובות. הן טובות מבחינה מקצועית, הן רק מאוד מאוד דלות במשאבים,
וזה מדהים שגם בתוך אירוע של מגפה עולמית, הקמצנות הזאת כלפי השירות הציבורי, שהוא זה שיציל אותנו, אין דרך אחרת, היא ממשיכה, ואז אין מה להתפלא שהציבור גם לא מאמין, התוצאות הן לא כפי שקיווינו, וזה בלי להגיד, אתה יודע... אוקיי, דיברנו די. תודה רבה לך, דברים בהחלט מובנים ונשמעים. פרופ' חגי לוין, תודה רבה. תודה, יום טוב. עכשיו אליך, פרופסור ניסים בן דוד, פרופסור לכלכלה ונשיא האקדמית גליל מערבי, שלום. שלום, בוקר טוב. אז העריכו את זה, ועוד פעם ניפגש כנראה באמצע אוגוסט, ואני מבקש ממך, אם תוכל להסביר לנו, מדוע היד כה קשה על ההדק ולא קלה? מדוע אי אפשר לתת טווח נשימה ארוך מלכתחילה? קודם כל, כשאומרים העריכו, צריך לשאול מה העריכו, וזה לא כך ברור מה העריכו. בעיקרון, כשמישהו זכה לדמי אבטלה, יש מה שנקרא תקופת הכשרה שמאפשרת לו, אם הוא עבד פרק זמן מוגדר, לא ניכנס לכמה, זה פשוט, אבל יכול לקבל דמי אבטלה בין 50 ל-175 ימים. זה לא השתנה, אלה כללים רגילים של ביטוח לאומי. מה שאפשרו זה לאנשים שיצאו לחל"ת ויש להם תקופת משך הכשרה יותר קצר של 6 חודשים, כלומר 12 חודשים, לקבל מחצית ממשך האבטלה הזה. אני לא חושב שזה השתנה. מה שהשתנה כאן, וזה מה שאפשר להבין כאן, פחות או יותר ההודעה, זה שאנשים בני 67 ומעלה, שהיו זכאים לדמי אבטלה במשך פרק הזמן הזה, ובעבר לא היו זכאים, יוכלו להמשיך ולקבל גם באוגוסט. זה כל מה שהשתנה כאן על פי הבנתי. ההודעה היא די מורפלת ולא הצלחתי להבין עד הסוף מה זה אומר. אז למעשה אין כאן, מהבחינה הזאת היד באמת היא מאוד קשה על ההדק ולא משחררים, ואני יכול לומר שלא רק באפיק הזה, כי כשמשווים את המדיניות שננקטת בישראל לעומת זה שננקטת בארצות אחרות, אפשר לראות ש... הגידול בהוצאות הממשלה כאן הוא הרבה יותר קטן, הוא הרבה יותר מתון. אז באמת, מכאן אני רוצה לקחת אותך למומחיותך ולמישור הכללי. כי מצד אחד, כן היינו רוצים להיות ככל העמים שנוהגים כפי שאתה אמרת, ואני חושב אין ספור דוגמאות, מגרמניה ומהולנד ומשוודיה, שוודיה אמנם יש בצרות אחרות, אבל עושים את זה. ואני תוהה לעצמי, ממה הם מפחדים? הם מפחדים כי מה? בהיסטוריה שלנו פעם, כששחררו יותר מדי, אז נקלענו מה לכלכלה על סף פשיטת רגל? בעבר כששחררו, באמצע שנות ה-80, נקלענו לאינפלציה מאוד גבוהה ולבעיות של גידול משמעותי בחוב הממשלתי ובחוב החיצוני. היום המצב של המשק הוא הרבה יותר טוב. מצב המוצא לפני המשבר, החוב הממשלתי היה הנמוך ביותר במונחי תוצר. יש לנו עודף גדול מבחינת נכסים בחול. אין לנו חוב חיצוני בכלל, יש הפוך מזה. כך שהמשק מוכן, ומוכן הרבה יותר ממשקים אחרים מהבחינה הזו להתמודד עם המשבר. זה עניין של מדיניות ואולי זה קונספט. יש כל מיני גישות איך מתמודדים עם שפל כלכלי, ושתי גישות עיקריות, אחת מהן אומרת בוא נתערב מעט, הממשלה תתערב מעט ותיתן לשוק לשקם את עצמו. תהיה אבטלה עמוקה, כרגע אבטלה גבוהה ביותר אי פעם, 1,000,000 מובטלים, השפל אולי הגדול ביותר שהיה אי פעם בישראל. אבל ניתן לשכר לרדת, השכר ירד, המחירים ירדו, ואז אנשים יראו שהמחירים נמוכים יותר, יקנו, וכך ישתקם הביקוש. והממשלה מצידה היא מתבוא, הגישה הזאת שנתמכת ברעיון הזה, אומרת גם שכשהממשלה מגדילה הוצאות ומורידה מיסים, מגדילה את החוב שלה, מי תצטרך לגבות בעתיד יותר מיסים. אנשים שיודעים שבעתיד יגבו יותר מיסים, לא יוציאו היום את ה... לא יקנו ויחסכו יותר כדי להתכונן למס הגבוה בעתיד, ולכן הרעיון זה אם הממשלה תגדיל הוצאות היום, הסקטור הפרטי יוריד הוצאות, ולמעשה לא השגנו כלום. מצד שני, בכל המקומות בעולם ובכל המשברים הגדולים שהיו, כל הממשלות נקטו במדיניות שאומרת שיש משבר, הממשלה צריכה להגדיל הוצאות, להוריד מיסים, וגם להדפיס הרבה כסף. ואם אני משווה את ההדפסה בישראל, את בסיס הכסף, אותו גודל של מזומנים במחזור בישראל, לעומת המזומנים במחזור בארצות הברית, בארצות הברית, כמות המזומנים במחזור גדלה ב-55% מחודש נובמבר 2019 ועד מאי 2020. בישראל היא גדלה ב-14%. ההוצאה הממשלתית של ממשלת ארצות הברית גדלה בתקופה הזו ב-42%, ובישראל היא גדלה בסך הכל ב-12%. עכשיו,
צריך לשאול, מאיפה הממשלה צריכה לממן את גידול ההוצאות שלה? הרבה פעמים חוששים שיהיה גידול בחוב. אבל אפשר להגדיל את הוצאות הממשלה משלושה מקורות. אחד מהם זה באמת לקחת הלוואות ולהשתמש בכסף כדי להגדיל הוצאות. השני זה לקחת הלוואות מהבנק המרכזי, במילים אחרות להדפיס כסף ולשלם איתו. זה לא מגדיל את החוב, מאחר והממשלה שלווה מהבנק המרכזי, לווה מהעצמה. אבל זה מוריד מערך הכסף, לא כשאתה מדפיס. כרגע העניין הוא, הבעיה כאן היא לא הורדה בערך הכסף, מאחר ובכל העולם מדפיסים כסף. ואם תסתכל על שער החליפין של השקל, הוא נהיה אחד המטבעות החזקים בעולם. בגלל הדולר יורד והשקל מתחזק. כלומר, כל עוד יש הדדיות, אפשר להדפיס. אפשר להדפיס, מאחר וכרגע זה גם יוצא בעיה של ביקושים, כי תחשוב על זה שהדולר כל כך נמוך, כל אחד שרוצה לקנות סחורה, יקנה אותה בחו"ל, לא יקנה אותה בארץ, אז לא מספיק שיש פה מובטלים, ויש פה גם מאות אלפי בעלי עסקים שאין להם תעסוקה, עדיין המדיניות הזאת היא לא מספיק מרחיבה כדי לעודד ביקושים. טוב, מה אני אגיד לך? זה היה מרתק, אבל בא בעת מדכא, כי היית מצפה שמישהו, אני לא רוצה לומר יפנק אותנו, זה קצת מילה רחובית כזאת, והעממית מדי, אבל מי ש... אתה יודע, טיפה ישחררו, כי אתה... אנחנו רואים כמה אנשים חנוקים וכמה כנראה נצטרך לסגור עוד יותר. תודה רבה, פרופ' ניסים בן דוד. תודה לך, תודה. מה? אולי בהיסטוריה היה טוב יותר? אומרים שהיה פה שמח. בוא נראה. כן, תראו את עמיתינו... שכתבו שזה היום לפני דבר, עיתון פועל ארץ ישראל, 29 ביוני. של איזו שנה? בואו נשחק, ננחש את השנה לפי הכותרות. הטייס הישראלי השבוי בריאיון ל-UPI. המלחמה חרגה מכל יחס. נו? וביירות, אהרון אחיאז. ניחשתם נכון. 1982, מלחמת לבנון. אנחנו ממשיכים ללוות אותה לאורך חודשי הקיץ. את מלחמת לבנון, בוודאי בימים הראשונים לה. אז אהרון אחיאז, הטייס הישראלי, שהוא שבוי המלחמה היחיד שבידי המחבלים, אמר אתמול שמלחמת ישראל נגד אש"ף חרגה מכל פרופורציה, וקרא לישראל לא לתקוף את ביירות. זה בימים שעוד לפני שנכנסנו לשם, לביירות עצמה. טייס המילואים בן ה-33 אמר, אני כמו אורח במשפחה מוסלמית, זה לא יאמן, אני מתפלל שכוחות ישראל לא ייכנסו לביירות, אין זה טוב לישראל, לפלסטינים או למלחמה כולה. כן, אלה מן הסתם דברים ששמו בפיו שובב מארגון אש"ף. אגב, למי שנולד היום, נאמר, אש"ף אולי גורש ועזב לטוניס, אבל חיזבאללה נוסד ואתם תעשו את החשבון איזה אויב יותר גרוע. עוד כותרות. הלבנונים מנסים להשיג את יציאת המחבלים מביירות. תמיד התנחלו מחבלים על הלבנונים, בין אם זה יאסר ערפאת ואש"ף, ובין אם זה חיזבאללה היום. קרוזים של צה"ל קוראים לפנות את האזור. אש"ף תובע את נסיגת צה"ל כמה קילומטרים לאחור, ושוקלים פינוי ימי משם באמצעות צרפת. ובאותם ימים, אני מזכיר לכם, גביע העולם בכדורגל, מונדיאל 82, שנערך בספרד, כמה כותרות מעניינות משם. קיסינג'ר, הנרי קיסינג'ר, אומר שספרד תזכה בגביע. זה כמובן לא מה שקרה, איטליה זכתה אז באליפות העולם. שר החוץ לשעבר של ארצות הברית, הנרי קיסינג'ר, שהוא אוהד כדורגל מושבע, הגיע אתמול למדריד כדי לחזות במשחקי הגביע העולמי. הדיפלומט נשאר תמיד דיפלומט, וכשנשאל על המועמד לזכייה אמר ספרד כמובן, ושהמועמד השנייה שלו היא ברזיל. ועוד כותרת מעניינת על בעיה פסיכולוגית לשחקני איטליה, ג'ובאני טרפטוני, מאמנה של קבוצת יובנטוס האיטלקית, הדגיש אתמול בברצלונה כי שחקני נבחרת איטליה נתקפו בדיכאון, והם סובלים מבעיה פסיכולוגית, הנובעת מחוסר יכולתם לתרגם את יתרונם בשדה לשערים. בכל אופן, הם זכו בגביע העולמי באותה שנה, וטרפטוני זה זכה בתהילת עולם, כי זהו טרפטוני שעל שמו נקרא 30 שנה אחר כך שירו של שלומי שבת בחוף של טרפטוני. אין דבר כזה חוף של טרפטוני, בניגוד לחוף של מור שיש דבר כזה, אבל זה הלחמה יפה בין דון ג'ובאני טרפטוני, מאמנה המיתולוגי של יובנטוס, לבין החוף בטבריה. עד כאן תוכניתנו זאת, אבל מיד, היום במשכן.